שלום לכולם, מה העניינים? אני דניאל שרון מ-DS טסלה טורץ. היום יום שני, אנחנו לפני המסחר. המניות של טסלה, המניה של טסלה עומדת על 253.5, אחרי ששבוע שעבר היא קיבלה איזה עלייה יפונת כזאת לקראת סוף שבוע המסחר, שטוענים שזה בגלל הניווקים הנהדרים של הפד, וגם הסרטון הנחמד של האופטימוס שיצא. רובוט של טסלה, פיצוץ קמבריוני, אני לא יודע אם אני אומר את זה נכון, ומה זה קשור לסרטון הזה? אתם תגלו בסוף. אז כמו שכולנו יודעים, טסלה היא רק חברת רכבים. יש לה רכבים נהדרים, יצאו עכשיו עם הסייבר רק לאחרונה, התחילו עם הרודסטאר, עם הרכב ספורט, יש להם את המודל S, מודל X, את המודל Y, את המודל 3, מכוניות יעילות ומצוינות, שורקות אותן לסוללות חשמליות לחלוטין, וזה אחד התחומים הכי חזקים שהולכים לתפוס את העשור וחצי הקרובים בהתפתחות שלהם. כמובן שיש פה פוטנציאל מדהים לטסלה בתחום של רכבים חשמליים, אבל בואו אני אגלה לכם סוד קטן. אבל בינינו, כן, אל תספרו לאף אחד. טסלה היא לא רק חברת מכוניות. כן, טסלה גם מייצרת לעצמה את הסוללות. אז הסוללות של טסלה מיוצרות בעצמם. עכשיו לא רק בעצמם, הם גם קונים את כל הסוללות שהם יכולים לשים את הידיים שלהם עליהם. אבל טסלה פיתחה דרך מיוחדת לייצר סוללות מהחומרים הפחות נדירים שיש בטבע, כמו שאתם יכולים לראות פה, ולעשות אותם בצורה יעילה ובכמות מספקת. אז טסלה מייצרת לעצמה גם את הסוללות. טסלה היא גם חברה שמייצרת סוללות. כמובן שהיא עושה את זה כרגע לעצמה, אבל בהמשך היא גם אולי עלולה לעשות את זה כמודל עסקי ולמכור סוללות בעתיד. כמובן שזה יתרון נהדר, כי זה קוראים לטסלה להיות זולה יותר משמעותית בעלות הסוללה, ובכך יש לה יותר יכולת במנעדי המחיר ובצורות הרווח. אז אחרי שעברנו לסוללות של טסלה, אני רוצה לספר לכם על עוד מוצר שיש לטסלה שאולי לא שמעתם עליו. הוא בעצם שילוב של כמה מוצרים ביחד. יש להם פאנלים סולאריים שאפשר להתקין אותם על גגות רגילים כמו כל מוצר שזה יש לטסלה. ויש להם גם רעפים סולאריים, ממש גגות סולארי, בעצם שהרעף עצמו, הגגות עצמו, כמו שאתם רואים כאן, ממש כאן, אלה רעפים שכבר קולטים את השמש בעצמם ומייצרים אנרגיה. כאן הרכבה באמת מוצר שאם אתם חושבים על זה, יש לו אופציית שוק נדירה ופוטנציאל אדיר. אחרי שטסלה רצו דרך למשוך אנרגיה מאור השמש, ואחרי שהם כבר מייצרים סוללות בעצמם, אז הם עלו על הרעיון הגאוני הבא, הוא מוצרי האגירת אנרגיה של טסלה. עכשיו לטסלה יש את מוצרי האגירת אנרגיה שלהם בכמה רמות. פה אנחנו רואים את המגה פאקס, שכל זה בעצם מלא בסוללות, והן אמורות להיות מחוברות פאנלים סולאריים בשדות סולאריים או לאנרגיית רוח או מים, ולשמור אנרגיה לתעשייה, לערים, מחוזות, מדינות ברמה הזאת. ויש את המוצר של טסלה, שזה מה שאתם רואים כאן, שזה ה-Power Wall, שזה כמו מקרר קטן בבית, שסופג את כל האנרגיה מהפאנלים הסולאריים, ונותן לכם את השימוש בו גם כשאין אנרגיה סולארית. בלילה בעצם. זה חטיבת האנרגיה של טסלה, שהיא כרגע לא מדוברת, אף אחד לא מתעלמים ממנה משום מה, וחושבים על העשור 2 קרובים, העתיד הזה הולך לכל ההשתנסות של העולם הזה לאנרגיה מתחדשת, זה כנראה המוצר שהולך לעבוד שעות נוספות. ואם זה לא מספיק, אז יש לטסלה עוד כמה שפנים בשרוול שהולכים להשפיע את כולם. אם הוא בונה על להצליח במוצרים הבאים שאני הולך לעבוד לכם, זה בכלל משנה את פני המשחק, וגורם לדברים להיראות מעוותים בצורה שקשה לחשוב עליהם כבר כמה, כאילו מבחינת אפליקציית כלכלית של הדבר, כמה כסף החברת טסלה תהיה שווה עם המוצרים הבאים האלה הולכים להצליח. הדבר הבא הוא הנהיגה האוטונומית של טסלה. טסלה מפתחת בעצם תוכנת בינה מלאכותית, זה לא תוכנת קוד שהם כותבים את כל הקודים, הרבה כתוב שם בקודים כדי לסדר מסגרות והכל, אבל התוכנה הזאת היא מוזנת מווידאו, היא בעצם המצלמות טסלה מצלמות את הדרכים, היא לומדת מהמקרים של הווידאו, איך בני אדם מכירים, שולטת ברכב ונותנת לאוטו יכולת התנועה באופן אוטונומי, עצמאי, על ידי בינה מלאכותית, על ידי התבוננות דרך המצלמות,
חישוב המצב ויציאה לפעולה ברמת הקוד והבינה המלאכותית. זה עסקה מבינתי. אני רק כן יודע שהם כרגע החברה הבולטת בתחום הבינה המלאכותית. עכשיו, בשביל לעשות בינה מלאכותית, אז המכוניות של טסלה הם כמו רובוטים על מכוניות שהן בינה מלאכותית שמסע בכל העולם ומייצר הרבה תוכן, שעם התוכן הזה טסלה יכולה להשתמש מן הסתם ללמד את המכוניות שלהם לנהוג, ויכולה להשתמש לעוד דברים. ואם אנחנו כבר בתחום הבינה המלאכותית והרובוטיקה, נעבור לשלב הרובוטיקה עכשיו, אז אנחנו מדברים על הרובוט החדש, על אופטימוס, שאופטימוס זה בכלל פוטנציאל עסקי מטורף, כן? לא דיברנו על פוטנציאל עסקי של הנהיגה האוטונומית, שזה תחשבו, שזה תוכנה, טסלה פיתחה את זה. ברגע שזה יאושר, כל מי שירצה יצטרך לקנות את התוכנה, לקנות בעצם סאסקרייב חודשי של הדבר הזה, מה שנקרא התרשמות חודשית. מי שרוצה, יהיה לו נהג בוס בתשלום חודשי לטסלה, על משהו שהיא כבר פיתחה, שלא עולה לנו כסף, תשמעו על הכסף של הדבר הזה. עברנו לבוט הזה. הבוט הזה, השאיפה היא שיחליף ידיים עובדות, ידיים שעובדות במפעלים, ידיים שעושות דברים חוזרים ומסוכנים בהתחלה. אחרי זה עוד יעברו לבשל ולעשות דברים בבתים של אנשים באופן פרטי, אבל זה מוצר שאם הוא מצליח, אם הוא מסתדר על החיים, אז כל התפיסה הכלכלית שהעולם מכיר עד היום הולך להשתנות. כל התמ"ג, כל ה-GDP, כל הסיפור של הכלכלה העולמית הוא בעצם כמה כוח עבודה לעומת כמה כושר הכנסה. כמה כוח עבודה זה כמה אנשים עובדים, ידיים עובדות. ואם הפקטור של כמה ידיים עובדות מתבטל בעזרת הדבר הזה, והכושר הכנסה הולך וגדל, אני לא יודע מה להגיד כדי להסביר לאנשים שיחלחל להם ההבנה הפוטנציאל כלכלי שיש בחברה הזאת. מגיע לאנושות איזה פוטנציאל אדיר, נדיר כזה, ואנחנו נמצאים בו. עכשיו בשביל באמת להחזיק את כל הבינה המלאכותית הנשגבת הזאת, חייבים מחשבי על. לטסלה יש את דוג'ו, וזה מחשב על שפיתחו בעצמם, שהוא בנוי מהרבה חלקים של NVIDIA גם, ואינטל והכל, כולם ביחד. אבל עם צ'יפים שהם הנדסו, הנה זה כאן, כדי שיהיה להם את כוח המחשוב החזק בעולם. כוח המחשוב של טסלה הולך להיות כנראה אחד כוחות המחשוב חזקים בעולם, ובהתחלה הם השתמשו בזה בשביל לאמן את כל מערכת המכוניות שיכולו לנסוע, ואת הרובוטים האלה שיוכלו לתפקד בבינה מלאכותית. אבל תחשבו שאחרי שהם מילאו את כל האפליקציות של עצמם, עם המחשב הזה להישאר להם עוד יכולות מחשוב, והם התחילו למכור יכולות מחשוב. זאת אפליקציה עסקית ששווה מיליארדים על טריליארדים על ביט. זה מספרים שכבר אי אפשר לדבר עליהם. זה מטריד, מלהיב ומחרפן בו זמנית, כי זה באמת משהו שהאנושות לא מוכנה לו. ומציע לכולם להתעורר על החיים שלכם, באמת. תתעוררו, תחשבו, תסתכלו על מה אפל עשתה, כמה אחוזים אפל אותם מיום התווסדה עד להיום, ולפי שזה נראה טסלה הולכת להיות החברה שתהיה שווה הכי הרבה כסף, עם הערך הכי גדול בעולם כולו, בשנים הקרובות, לא לישון עליו. סבבה? בואו נעבור לדבר הבא, משהו ממש נחמד. את הכתבה החדשה של מורגן סטנלי. הם יצאו בכתבה שהתפרסמה ביום ראשון, אתמול, לאמריקאים, לפני יום המסחר של מחר, שבו הם רושמים Next Cambrian Explosion. עכשיו אני אסביר לכם מה זה ה-Cambrian Explosion הזה, מה שהראיתי לכם פה. זה הפיצוץ הקמבריאני, בעצם, אם מסתכלים על האבולוציה של כדור הארץ, אז הוא 3.5 מיליארד שנה קיים בכדור. וההתפתחות האבולוציונית שלו עד לפני 580 מיליון שנה הייתה כזאת איטית ורק כמעט ולא ככה כלום, וככה תאים התפתחו להם. אבל מ-580 מיליון שנה, במהלך ה-70-80 מיליון שנה, הייתה התפתחות של כל כך הרבה זנים, שפחות או יותר הרבה מהם מזכירים את העולם של היום. כמובן שהעולם של היום התפתח הרבה מעבר לאז, אבל ההתפתחות הזאת היא, הפיצוץ הקמבריוני זה כאילו כמו בייבי בום כזה של הכדור הארץ. בעצם כל הזנים במכה קיבלו את התנאים שהבשילו להתפרץ אקספוננציאלית
ולהשתלט על הכדור. אז זה הקונטקסט של הפיצוץ הקמפריאני הזה. זה מה שקורה ש-AI נהיה פיזיקלי, זאת אומרת, תזזיתי, שהוא יכול לזוז. אז הם לא קלטו שעד עכשיו AI, בינה מלאכותית, היו בתוך המכוניות של טסלה והם זזו, מדהים, אבל עכשיו הם מתייחסים לרובוט. עכשיו הם מתייחסים לזה, שיש פה implications שמתחילים ב$30 טריליון בשנת עבודה גלובלית של בני אנוש בשנה. קיצור, דיבורים פה מתחילים לדבר על טריליונים, עד עכשיו לא דיברו בכלל על טריליונים. הנה דוג'ו, המחשב על שלהם. מי שרוצה לעצור ולקרוא את הכתבה הזאת, יותר ממוזמן, זה פשוט mind blowing, שחברה כמו מורגן סטנלי פקחה קצת, והתחילה לחשוב באמת על העתיד ובאמת על הפוטנציאל של הצעצועים החדשים של טסלה. addressable market, פוטנציאל העסקי, $10 עשרות טריליוני דולרים. לפי נובמבר 23, כוח עבודה בארצות הברית מנה 162 מיליון בני אדם, בשכר ממוצע של $59,400 לשנה. וזה משקף $10 טריליון לשנה לאמריקאים. בשנה לכל העולם זה 30. תחשבו שהרובוטים האלה יכולים לייצר יותר כוח עבודה מהידיים העובדות האלה, כמובן לא מחר, אבל יכול להיות גם שיהיה להם יותר ערך. גם כל אחד מאיתנו עובד 8 שעות בממוצע, וגם בהם יש לו איזה שעה הפסקה, מאוד איזה שעה של חוסר יעילות. הרובוטים האלה יכולים לעבוד 23 שעות בקירוב ביממה, איזה שעת טעינה פה ושם, יכולים גם להיות מחוברים לחשמל אם צריך. אז כל אחד מהם יש לה הרבה יותר ערך של עבודה. זאת אומרת שכבר אחד כזה לבן אדם, אם הוא יעיל כמו בן אדם, שווה כפול 4 ממנו מבחינת עשייה. אז זה mind blowing מה שקורה כאן. ברגע שמורגן פרידמן התחילו להתעורר על החיים שלהם, להבין את הפוטנציאל, במקום לשנוא את אילון מאסק באופן אוטומטי, אז אני חושב שזה ממש זמן טוב לכולם להתעורר ולהבין שטסלה היא כאן להישאר, והיא ממש לא רק חברת מכוניות, היא אומנם חברת מכוניות מצוינות, המכוניות הכי טובות שיש בשוק כרגע, החשמליים, אבל היא לא רק, היא גם חברת אנרגיה, היא גם חברת בינה מלאכותית, חברת רובוטיקה, חברת מחשוב על ועוד ועוד. אז אני ממש ממש מקווה שהסרטון הזה תרם לכם משהו ושאהבתם מה שראיתם כאן. ואם כן, אז תשקלו לעקוב, לעשות לייק. הכי חשוב שלא תפסיקו לחשוב בעצמכם, לעשות חושבים ולנסות למצוא את הדרך שלכם למטב את העצמאות הפיננסית שלכם לכדי עצמאות כלכלית אמיתית. שלא תצטרכו אף אחד בחיים האלה ולא להיות מכל האלה בסטטיסטיקות פה שיוצאים לעבוד, של משכורות קשות, עגומות. יש לנו פה הזדמנות שניתן לזהות. שום דבר ממה שאני אומר זה לא המלצה פיננסית. כולכם מוזמנים ללכת לבדוק, ללכת לעשות את החושבים ולאסוף את הוובוס שלכם ולעשות את מה שצריך כדי לשפר את עצמכם לחיים טובים יותר. אז יאללה, אוהב אתכם. אני דניאל שרון מ-DS Tesla Thoughts. ביי.